קראנו בשבת בפרשה, תחילת הפרשה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ידוע הנוטריקון וחייב אדם להשלים הסדר שניים מקרא ואחד תרגום. המקור של הנוטריקון הזה כבר מופיע בלבוש, היה תלמידו של הרמ"א. כבר אז יש את הנוטריקון הזה וחייב אדם להשלים הסדר שניים מקרא ואחד תרגום. אומרת המשך בני ישראל, שכל בני ישראל חייבים מדי שבוע להשלים את הפרשה שניים מקרא ואחד תרגום. הפרי מגדים מביא גם כן את הנוטריקון הזה, הוא לא מביא את זה בשם הלבוש, אבל גם הוא מביא את אותו הנוטריקון. התקנה שתקנו לנו לקרוא את אמירת שניים מקרא ואחד תרגום, המקורות, יש שני מקורות. מקור אחד נמצא בגמרא, שם הסוגיה עוסקת שחייב אדם לעולם משנה יסיים, כל אדם ישלים פרשותיו עם הציבור שניים מקרא ואחד תרגום. כותב שם רבי אלעזר משה הורוביץ בהגהות שלו, הוא אומר למה צריך בכלל לקרוא כל שבוע שניים מקרא ואחד תרגום? איזה מין הלכה זו? איזה מין מצווה זו? יותר מזה, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מאריכים לימיו ושנותיו. איזה מצווה כזו גדולה שמברכים אותך לאריכות ימים ושנים, לא בבא בן דורנו. הגמרא מבטיחה לנו אריכות ימים ושנים, מי שקורא שניים מקרא ואחד תרגום. אומר הרב, בזמנם, עד לפני כמה מאות שנים, כל אדם שרוצה לעלות לתורה, היה צריך לקרוא בעצמו. כמו שעד היום, אצל אחינו התימנים, תלך לבית כנסת תימני אותנטי, שלא שינו ולא התקלקלו, עולה הכהן, הוא מתחיל, הוא מברך, מסיים את הברכה, מתחיל לקרוא בתורה. וכן הלוי ושאר כל העולים. אולי ילד קורא את התרגום, נכון, זה גם כן, לפעמים, אני פעם הייתי בבית כנסת תימני כזה, הילד היה עדיין קטן. לקרוא הוא ידע, אבל בגובה הוא לא הגיע לטבע. הביאו לו כיסא גבוה, הוא היה עומד על הכיסא וקורא את התרגום להיות בגובה של הטבע. אבל זה היה המנהג של כל עם ישראל. כך היה בעבר, כל אחד ואחד שעולה, הוא עצמו בהתחלה גם לא היה מברך. הראשון היה מברך ברכה ראשונה, האחרון היה מברך ברכה אחרונה, כל שבעת העולים באמצע, או יותר נכון, השישה, לא מברכים. עולים, קוראים את הקטע שלהם, מסיימים, חוזרים למקום. אחר כך תקנו שכל אחד יברך. בכל אופן, היות וכל אחד היה צריך לקרוא בעצמו את הפרשה, יש לנו הלכה בסימן קוף למתת. שם מרן פוסק לנו שאסור לקרוא בתורה אם אדם לא הכין את הפרשה. אין דבר כזה שאדם יגיד, תודה רבה, תזכה למצוות. אדם יגיד, אני מוכשר, אני זוכר משנה שעברה. אני אתן לי לקרוא כל מקום בתורה, אני קורא לך את זה בטעמי המקרא בצורה מושלמת. אסור לסמוך על הזיכרון, אדם צריך להכין לפחות פעמיים. יש דברי הגאון מווילנה שמביא מהרמב״ם, שאז צריך ארבע פעמים. צריך להכין ארבע פעמים כאת קריאת התורה, ולא מספיק רק פעמיים. אפילו סבא שהיה יודע את כל התורה כולה בטעמי המקרא. סבא היה עשרות בשנים קורא בתורה. גם כאן במקום הזה, אבל עוד לפני כן. יכול להיות אפילו לפני שבנו את הבניין הזה. כשסבא היה בר מצווה הוא כבר היה קורא בתורה בבית הכנסת, בשימון הצדיק. הוא היה הבעל קורא, זה היה התפקיד שלו שם. אבא שלו היה גבאי, הוא היה הבעל קורא. וכל החיים סבא המשיך עם העניין הזה שקריאת התורה עד גיל מאוד מבוגר. גם בשנים האחרונות, כל עוד הוא יכל, עדיין הוא היה קורא בתורה. גם שהוא הפסיק בשבתות, המשיך בשני וחמישי. ידע את התורה ישר והפוך בטעמים. סיפר לי הדוד שלי, הרב אברהם, אומר, פעם אחת הגיע לבית כנסת, לא היה מי שיקרא בתורה. כולם הסתכלו על סבא.
יש כאן בעל קורא מומחה, בכבוד. אמר להם, לא הכנתי את הקריאה. אמרו לו, אבל כבודו יודע בעל פה. הוא אומר, שולחן ערוך, הוא מצליח להכין פעמיים. אני לא יודע את הקריאה עכשיו, אני לא יכול לקרוא. לא, אין, שולחן ערוך לא מרשה. אתם רוצים שאני אקרא לכם? תחכו, אני אכין את הקריאה, קרא את הקריאה פעמיים, ואז הוא עלה להיות הבעל קורא. אומר ארהם אורוויץ, היות ואדם צריך לקרוא בתורה כשהוא עולה לתורה, וידוע מה שהגמרא במסכת ברכות נ"א אומרת לנו, שלושה דברים מקצרים שנותיו של האדם. מי שנותנים לו ספר תורה לקרות ואינו קורא, מי שנותנים לו כוס של ברכה לברך ואינו מברך, ומי שמנהיג את עצמו ברבנות. רב יהודה למד את זה מהפסוק, כי הוא חייך ואורך ימיך. אם קוראים לאדם לעלות לתורה, חייב לעלות לתורה. אם מסרב, חס ושלום, כמו שהגמרא אומרת, עובר על ההפך של קיים חיינו ואורך ימינו, לצד השני, חס ושלום. אומר הרב אורוויץ, אם אתה תקרא שניים מקרא ואחד תרגום, אם טעמי המקרא, אתה תוכל לעלות לתורה ולקרוא, הפעמיים האלה יזכירו לך את הטעמים, ואז כשאתה תעלה לקרוא בתורה, תדע את הטעמים, תדע סוף פסוק, תדע איך לקרוא בתורה, וממילא לא תסרב, לא תסרב, לא תעבור על קיצור. וכנגדו, במידה טובה, גדולה ממידת פורענות, נותנים אריכות ימים ושנים למי שבאמת כן ייקח על עצמו את העניין הזה של לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. כך הסביר הרב אורוויץ בהגאות שלו, זה מופיע בסוף הגמרא, יש הגאות של הרב אורוויץ, שם על הגמרא בברכות דף ח' עמוד ב', הוא אומר את זה שם, מחדש את זה. הדברים שלו לכאורה, שרק תימנים ימשיכו לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. אנחנו לא קוראים בתורה, יש לנו בעל קורא, אתה עולה לתורה כל שבוע, ואף פעם לא הכנת את הקריאה. למה? יש לנו בעל קורא. אז לפי זה, נהיה פטורים מלקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. זה הביאו בפסקי תשובות, הביא את דברי הלבוש. הלבוש אומר, טעם נוסף, אומר, למה צריך לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום? כדי שהאדם יהיה בקי בתורה שבכתב, שאדם ידע טוב מאוד את כל התורה שבכתב. והגמרא במסכת עירובין בדף נ"ד עמוד ב מביאה לנו שם שמשה עלה למרום, למד תורה מפי הגבורה, ירד לארץ, קודם כל לימד פעם אחת את אהרון הכהן, פעם שנייה את בניו, פעם שלישית את הזקנים, פעם רביעית את כל העם. אהרון הכהן שמע שלוש פעמים. בפעם הרביעית אהרון לימד כדי בשביל הבנים שלו, וכן הבנים שלו פעם רביעית בשביל הזקנים. יצא שכולם למדו ארבע פעמים, שזה המינימום כדי לזכור. אם אנחנו עושים שניים מקרא ואחד תרגום ועוד קריאת התורה שהחזן קורא לנו את קריאת התורה, ביחד מגיעים לארבע פעמים. על ידי זה ישלימו את ארבע פעמים ויזכרו את התורה. ערוך השולחן מביא חידוש, זה למעשה אף אחד לא כתב את זה, אבל הוא אומר שכנראה התקנה הזו עוד מימות משה רבנו, שזה לכשעצמו זה מעניין, כי הרי בזמנם לא היו גומרים את התורה כל שנה, היה לוקח 3-4 שנים, אבל עדיין המשלים פרשיותם עם הציבור, לא צריך פרשות שלמות, לפי החלוקה שהייתה להם היה קורא שניים מקרא ואחד תרגום. הוא אומר, כבר מאז הייתה את התקנה הזו, אבל אין לנו לזה סמך בעוד מהפוסקים. ארוך השולחן מביא את זה, לא מצינו יותר מזה. ידוע מה שאמר המלאך המגיד למרן הבית יוסף, זה מופיע בספר מגיד משרים בישעיה. אומר לו, והטוב בעיניך שאתה קורא הפרשה שניים מקרא ואחד תרגום בראיתה, אתה קורא את זה ככה במהירות, כחוטא על גחלים לפרוק עול מעליך. הלא יש לך לזכור מה אמר רבי שמעון בן עזר, אל תעש תפילתך קבע, אלא צריך לקרוא את הפרשה בנחת, להרגיש בדקדוקיה, לתרץ אותם, ומה שעוד תוכל לתרץ תעיין במפרשים. המלאך המגיד כעס על מרן הבית יוסף שלא היה מתעמק, בוודאי שכשמרן היה קורא במהירות את שניים מקרא ואחד תרגום,
זה הרבה יותר טוב ממה שגדול הדור היום יישב ויעיין לעומק הדברים של הפרשה. אבל עדיין, לפי דרגתו, זה היה נקרא מהר מדי, לא מעיין מספיק, המלאך המגיד אמר לו שצריך לקרוא את זה מתון מתון. גדולי המקובלים, מעריכים ומפליגים, איזה תיקונים גדולים יש בעניין הזה ששניים יקרא ואחד תרגום, זה יודעי הסוד יסבירו לנו. אבל יש דבר שהוא ניכר גם לנו הפשטנים. המקובלים אומרים שצריך לטבול לפני שבת. המעלה של הטבילה לפי הקבלה, יש בה מעלות גדולות ונשגבות, בפשט לא מצינו את זה. בפשט תראה שולחן ערוך, לא אומר צריך לטבול במקווה, לא בבוקר ולא בערב שבת. מי שראה קרי, משהו אחר, כמו שמופיע, שעניין של טבילת עזרה, בהלכות קריאת שמה. אבל מעבר לזה, לא מופיע שצריך לטבול לכבוד שבת. אבל לפי המקובלים, כדי לקבל את ההערה של נפש רוח נשמה של שבת, גם של הלילה, גם של היום, צריך לטבול במקווה ולכוון, לכל טבילה לכוון. זה מי שיראה בכף החיים, בן איש חי, מביאים את הכוונות. מה? התנאים לא למדו זוהר? התנאים לא למדו זוהר? עד דורו של מרן לא ידענו שרבי שמעון בר יוחאי חיבר את זוהר. חוץ מכמה יודעי סוד. אתה יכול לשאול את זה על כל הקבלה, על כל הדברים, התנאים לא ידעו? אנחנו לא יכולים לבוא ולשאול שאלות כאלה, כיוון שפעם אמר לי מקובל אחד, בוודאי שהם ידעו, הם אפילו למדו את זה, רק זה לא, אנחנו לא העבירו לנו את זה בגלוי. זה עבר בדרך סודית, הרמב״ם מימוני, הוא לא היה מקובל. לעומת זאת הרמב״ן נחמני, הוא כן היה מקובל. יש כאלה שקיבלו את המסורת ויש כאלה שלא, זה עבר מדור לדור, מדור לדור, עד שרבנו הארי גילה את אורות הקבלה. גם רבנו הארי הוא לא סוף פסוק בקבלה, יש דברים שחולקים עליו, יש מקומות שלא מסכימים. אנחנו קיבלנו עלינו רק את רבנו הארי, כשיש אחד המקובלים חולק הרבנו הארי, גם בדברים שאנחנו כן נוהגים כמו הקבלה, אז אומרים לך, לא, לא צריך לחשוש, לא לרמק ולא לאחרים, לרשש, אומר רבן ישחי, כן חוששים, למה? כי בוודאי שאם הוא כתב משהו, הוא ראה את זה באחד מכתבי הארי שאין לנו. כך אומר בן ישחי על הרשש. אבל עליו אחי, אנחנו לא חייבים לכל המקובלים באמת, רק לרבנו הארי. בכל אופן, מתי אני יכול לטבול במקווה בערב שבת? משעה החמישית, יום השישי ויחולו השמיים והארץ, משעה החמישית, שעה לפני חצות, כבר מתחילה הערת שבת, אני יכול לבוא ולטבול במקווה לכבוד שבת. דהיינו, אם טבלתי במקווה בבוקר, לא עשיתי שום דבר. נהייתי טהור אולי, אבל לא עשיתי שום דבר לעניין לקבל תוספות של שבת. אבל לפי המקובלים, חלק מההכנה של שבת, יש הכנה בדיבור, הכנה במעשה. הכנה בדיבור זה קריאת שניים מקרא ואחד תרגום, ועל ידי שאני קורא שניים מקרא ואחד תרגום, אני מגיע למצב של קבלת הערת שבת מיד בבוקר. קמתי בנץ החמה. בשעה 8 אני כבר אחרי שניים מקרא ואחד תרגום, רוצה ללכת לטבול לכבוד שבת, אין שום בעיה. יכול ללכת לטבול, אפילו שעדיין לא הגיע חצות או שעה חמישית, כבר נכנס לעניין הזה של הערת שבת לפי חכמי המקובלים. מביאים שיש בזה עם מקצות ציפורניים לפני כן, וגם מקרא שניים מקרא בבוקר השכם, נמחלים אבונותיו. כך מביאים, נמחלים אבונותיו. אם קוצה ציפורניים כבר לכבוד שבת, וקורא יום שישי בבוקר, וקורא שניים מקרא ואחד תרגום, נמחלים אבונותיו. כך מביא את זה הרב כף החיים. זה דברים שלפי חכמי המקובלים. יש כל מיני דורשי רמזים ורשומות אומרים, באיזה סימן מרן כתב לנו את ההלכות האלה ששניים מקרא ואחד תרגום? סימן רש פי אי. למה? אומר, זה מצווה שקשה לאנשים לקיים אותה, אנשים מתרשלים בה, מלשון רפיון. אומר, איזה רפיון? שם שמה את הלכות שניים מקרא ואחד תרגום, שהאדם ידקדק בזה ויקפיד לקרוא בזמן קבוע את קריאת השניים מקרא ואחד תרגום. יש בן אדם, יקרא כל יום קטע, וזה יכול להיות עוד יותר טוב מאשר יקרא ביום שישי.
למה? ביום שישי הוא ממהר לעבודה, או יש לו להכין צורכי שבת. הוא, גם אם הוא לא עובד ביום שישי, אבל מיד אחרי התפילה, תראה אותו רץ. אתה אומר, לאיפה אתה רץ? בוא נשב קצת, בוא נלמד משהו. אומר לך, איפה? הלוואי שאני אצליח להכניס שבת בזמן. יש לי עומס גדול, באים הילדים, אני מארח אותם. הוא הולך ומתחיל, עושה קניות, מתחיל לבשל, בישולים והכל. יש בני אדם שהם עיקר הבית, הם... פעם מישהו אמר עליהם בלשון מליצה, לא בטוח שיכולים לברך שלא עשה לי אישה. זה... הם עושים את התפקיד שלה. אבל... מה? השפים. שפים. אבל בבית זה תפקיד של האישה, לא? יש. טוב, בכל אופן, אותו האדם שעסוק מאוד ביום שישי, תגיד לו, תבוא תקרא שניים מקרא ואחד תרגום. גם אם הוא ימצא לזה זמן, איך הוא יקרא את השניים מקרא ואחד תרגום? רק יספור דפים. כל הזמן תראה אותו מחזיק, כמה נשאר לו כבר לצאת ידי חובה של המצווה הזו, עוד כמה זמן הוא מסיים. אבל אם הוא כל יום יקרא עלייה אחת למשל, עלייה אחת, בדרך כלל העליות מסתיימות עניין. כל יום יקרא עלייה. שם תבוא, תשאל אותו בשבת, מה הפרשה שלנו? מה ראית בתרגום? מה ראית בראשי? הוא יודע לומר לך. למה? הוא קרא את זה לאט לאט. הוא לא קרא את זה כאחד שהמלאכה צריך לסיים אותה, העיקר לסיים. לעומת זאת, אם הוא יקרא ביום שישי, הוא לא יזכור שום דבר. בכזה מצב, ודאי שעדיף שאדם יקרא במשך כל השבוע. ממתי הוא יכול לקרוא? נראה במרן, מרן אומר לנו, מיום ראשון. אבל המקור של דברי מרן, למה אפשר מיום ראשון? משעה שכבר מתחילים לקרוא בשבת בצהריים את פרשה הבאה. במנחה בשבת כבר קוראים, השבוע כבר קראנו והערה. כבר מתחיל העניין של קריאה עם הציבור משבת בצהריים והלאה. יש אמנם כתבו, לא, אי אפשר לקרוא בשבת בצהריים עצמה, כיוון שהבוקר כבר עדיין קראנו את פרשת שמות. איך אתה כבר מתחיל שניים מקרא ואחד תרגום של פרשת וערה? וגם לשון מרן, לשון מרן אומר שמיום ראשון ואילך נקרא עם הציבור. אבל משנה ברורה אומר, לאו דווקא יום ראשון, באמת, ממנחה של שבת כבר אפשר להתחיל לקרוא את קריאת שניים מקרא ואחד תרגום. אדם כזה שמגיע ולוקח ומחלק את הפרשה, ובזכות זה הוא יקיים את מצוות שניים מקרא ואחד תרגום, בוודאי שאני אגיד לו שיתחיל לקרוא ביום ראשון, ויסיים בשבת, יקרא מתון מתון, וגם יהיה, כמו שמרן אומר בסעיף ב', יהיה בכלל ירא שמיים. ירא שמיים לומד גם פירוש ראשי וגם תרגום. מרן בסעיף ב' מביא לנו שיש מחלוקת בראשונים. האם התרגום בדווקא או כל פירוש שיביאו לנו על התורה? הרי התרגום הוא לא סתם לועזית. אם אני עכשיו אבוא ואתרגם את הפסוקים וידבר השם אל משה למור, יבוא מישהו יעשה לי תרגום לאנגלית או יעשה לי תרגום ליידיש ויקרא את זה מי שמבין אנגלית או מי שמבין יידיש. הוא לא יוצא בזה ידי חובה של קריאת שניים מקרא ואחד תרגום. למה? התרגום הוא לא רק תרגום מילולי. הוא גם מפרש לנו הרבה פעמים עניינים והסברים. גם בראשי עצמו, אתה רואה לפעמים ראשי מסביר לך, אומר כמה מילים ואז אומר לך כתרגומו. תסתכל בתרגום, מה התרגום פירש? זה ההסבר. ולכן, היות והתרגום יש בו הסבר לתורה, והשפה המדוברת בזמנם, בתקופת הגמרא, הייתה ארמית. כל מי שקורא את התרגום שאנחנו קוראים תרגום אולקנוס, כל מי שהיה קורא את זה היה מבין מה כתוב שם, ולכן זה היה הדבר הכי טוב. חלק מהראשונים אמרו, מי שלא יכול תרגום יקרא את פירוש ראשי, כך אומר הראש, יקרא פירוש ראשי. השאלה, מה עדיף יותר, פירוש ראשי או תרגום אולקנוס? יש שבאו ואמרו, היות ואנחנו לא מבינים את התרגום, עדיף תקרא ראשי. תקרא ראשי כמו שצריך, תבין את הפרשה עם כל המדרשים שראשי מביא לך, תצא עם משהו ביד, תבוא לבן אדם בסוף הפרשה, תגיד לו, איזה חידוש יש לך מאונקלוס? בסדר, אבל באותם פסוקים שהוא מפרש, מה עדיף? מה עדיף?
התרגום, אני עכשיו תבוא אליי ביום שישי, אחרי שגמרתי שניים מקרא, תשאל אותי איזה חידוש יש בתרגום? לא יודע. רוב המקרים לא יודעים. אנשים לא שמים לב לחידושים שמופיעים בתרגום. לעומת זאת, מי שיקרא רש"י, תבוא אליו, תשאל אותו מה רש"י אמר, הוא מתחיל להגיד לך, פעם זה ממדרש רבה, מדרש תנחומה, גמרות, אומר מה שרש"י הביא על המקום, ורש"י מלול ומסביר לפי המדרשים והגמרות, עדיף. אבל כתבו המקובלים שהיות ותרגום אונקלוס ניתן בסיני, זה תורה מסיני, רק אונקלוס זכה להאיר את התורה הזו, לכן עדיף לקרוא את התרגום ולא לקרוא את פירוש רש"י. מרן מסכם ואומר לנו, ירא שמיים יקרא שניהם, גם את התרגום וגם רש"י. אז היו קוראים את התורה בדיוק כמו שאנחנו קוראים, אותו ספר שלנו. לא היה ספר תורה אחר. הספר תורה היה אותו ספר תורה, אבל היה בנוסף ספר תרגום, ואחרי שהחזן קורא וידבר השם אל משה לאמור, היה עומד לידו המתרגם ומתרגם. הוא מליל השם אל משה לאמור. התימנים עד היום נוהגים בזה. בזמנו באו לאבא תימנים, בית כנסת שרצו לבטל את זה. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו כבר, זה קשה. הדורות הקודמים יכלו. הדורות הצעירים לא באים לבית כנסת בגלל זה, הולכים בתי כנסיות אחרים. אבא אמר להם, עד שיש עדה אחת ששמרה על מנהג הגמרא, זה כבר בגמרא מופיע המנהג הזה. אמר, עד שיש עדה אחת ששמרה על זה, אתם רוצים לבטל את המנהג הזה? ביקש מהם, תמשיכו. אל תבטלו את המנהג הזה. לעומת זאת, פעם בתימני אחד מנתניה, הוא יודע לקרוא, הוא מכין את הקריאה, אבל כשהוא עולה לתורה, הוא בכוונה לא קורא. למה? הוא שם לב שהרבה מהצעירים לא עולים לתורה, כי הם לא מכינים. הוא אומר, מה, נוצר מצב שהם לא יעלו לתורה אף פעם, כי הם מתביישים להכין. הם לא למדו אצל המורי, הם לא יודעים, הם לא רוצים, למה אצלהם מי שטועה, אוי ואבוי, לא? אז הם לא עולים לתורה. ואבא שלו צעק עליו. בא מה, אתה עושה אותי לחוכה והתלולה, כל הציבור מסתכלים עליי, איזה בן יש לי שלא יודע לקרוא. עולה לתורה ואומר לבעל קורא לקרוא. אז הוא בא לאבא, אמר לו, מה אני עושה? אבא אמר, למה אתה עושה ככה? אמר, כדי שאחרים יעלו. אז אבא דיבר עם האבא שלו, אמר לו, הבן שלך לא עושה את זה כי הוא לא יודע לקרוא, עושה את זה כדי שאחרים יעלו לתורה. יש בזה זיכוי הרבים שהם יעלו לתורה, ימשיכו את הקשר עם התורה. יש אומרים, לפחות פעם בחודש אדם ייקח איזה מצווה שקשורה לקריאה בתורה. אז לפחות זה שיהיה להם. לכן זה אבא אמר לו שימשיך, לא לקרוא. אבל ודאי שאם לא הייתה את הסיבה הזו, היה שואל את אבא, אבא אמר לקרוא גם כמו שהמנהג שלהם, כך היה באמת. זה היה המנהג מדורי דורות. אנחנו המשונים, לא הם. זה שהיום רק הם נשארו עם זה, זה כי הם מחזיקים חזק במנהגים, להבדיל מאיתנו שאנחנו נוטים לאבד את אותם המנהגים. זה אחרי שעשית אין מה לומר. אבל הבאתי את הסיפור מסבא בתחילת השיעור, שסבא לא הסכים לעלות לקרוא, אמר אני אכין את זה פעמיים. כמה זמן ייקח לך לקרוא והיכל משה עד סוף הקריאה פעמיים? למה 10 דקות? והיכל משה קטע קצר. אמרת, הבאת את הדוגמה של התענית לפני השקיעה, נכון? קטע קצר. תקרא את זה. עכשיו, חכם בודק לפני כן, כשמתחילים קורבנות, תשאל, יש פה מישהו שיודע לקרוא? אתה רואה שאין, אתה רואה שאין, במקום לקרוא קורבנות, תכין את זה מיד, שלא יהיה תורח ציבור, ואז תעלה ותקרא. בדרך כלל, מי שמכין, אנחנו רואים את זה. וגם מי שלא מכין, גם הציבור מכיר לו טובה על זה שהוא עשה מאמץ ועלה לקרוא, משתדלים, מתקנים אותו וכולי, תחזור עוד פעם, אל תחזור עוד פעם. ככה זה מנהג עם ישראל לרדות בבעלי קורא. אז תכין טוב, תעלה כמו שצריך, תקיים את ההלכה בשולחן ערוך כמו שצריך. לא החמרתי עליך 4 פעמים.
אם היית שואל את אבא שלי בתור בעל קורא, היה אומר לך להכין 4 פעמים, לא פעמיים. אבא היה אומר, צריך להכין כמה שיותר. בסדר, אני קראתי ראשון, בא מישהו אמר לי, אני הכנתי. אתה בגלל קורא, ראיתי שהוא קורא על הפנים, שלישי אני קראתי. אז הוא לא הכין. זה שהוא אמר שהוא הכין, זה לא הכין. נתתי לו, ראיתי שהוא קורא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אין ברירה, זה משהו אחר, אבל גם את זה אפשר לפתור בקלות. בכל אופן, סיפר חכם משה צדקה, ראש הישיבה, לפניו, בבית הכנסת שאול צדקה, היה קורא בתורה סבא. חכם משה צדקה היה משלם לסבא שיקרא בתורה בשאול צדקה. כשסבא עזב את ירושלים, היה צריך מי שיקרא בתורה בשאול צדקה. אמר חכם יהודה, לבנו ראש הישיבה, ייבדל לחיים טובים, מעכשיו אתה הבעל קורא. עד היום הוא הבעל קורא שמה, וחכם משה סיפר לנו, הוא אומר, אני חשבתי שאני אכין כמו הסבא שלכם. אומר, הוא היה תופס בחזרה, בין הלחש לחזרה, ועוד כל מיני קטעים כאלה, תופס את החומש ככה, מכין מהר, אומר, באתי, גם אני אכין כמוהו, כמו שהוא הצליח, גם אני אצליח. אומר, באתי, קראתי בשבוע הראשון, הבנתי שזה רק הרב עובדיה עם הזיכרון שלו יכול לבוא ולהכין את זה ככה בקלות. אבל אני לא הצלחתי ומאז אני מכין כמו שצריך. זה מראה לנו שגם כשסבא היה כל כך מוכשר ויודע, אמרתי מגיל 13 הוא היה קורא בתורה, זה לא שהוא רק באיזה גיל מבוגר התחיל להיות בעל קורא. הוא היה קורא מגיל 13, מה שלמד בתלמוד תורה זה לא ספרנו. זה בזמנם, בבני ציון, איך היו עושים ביום שישי, מה היו לומדים? שניים מקרא ואחד תרגום עם הטעמים. גם זה סיפר לנו חכם משה צדקה, הוא תיאר לנו איך זה היה אז, איך היו, אומר, מהבוקר אחרי התפילה, מתחילים. לפעמים לוקח שעה וחצי, לפעמים שעתיים, עד שמסיימים את כל הקריאה. אתה רואה שהם ידעו לקרוא גרסא דינקותא. ובכל זאת, צריכים לבוא ולהכין, זה שולחן ערוך, אנחנו לא נבוא לומר אחריו איזה משהו. אמרתי לך, אבא היה אומר, לא רק בלהכין קריאת התורה, גם שיעורים. אבא היה אומר, צריך להכין 4 פעמים לפני שאתה מוסר. לפני שאתה מוסר, תכין 4 פעמים. זה עבודה קשה. כי בדרך כלל, להכין זה עוד כיף, זה חדש. לחזור עוד פעם ועוד פעם, זה כבר אנשים לא כל כך אוהבים. אבל אם אתה רוצה לזכור, הפתרון הוא על ידי שינון. המינימום, כמו שהגמרא בעירובין אמרה, 4 פעמים כדי ללמוד טוב, זה כדי ללמוד. זה לפני שאתה מתחיל חזרות. כדי לדעת שלמדת טוב, צריך ללמוד 4 פעמים. רבי עקיבא, אמרו לו תעלה. מה? אמרו לו תעלה, הוא אמר לו, לא הכנתי. רבי עקיבא, לא מכיר. אני לא יודע הכל. אתה יודע יותר ממני. יכול להיות. יהי רצון נזכה הדעת גם את זה בעל פה. אומר מרן, סימן רש פה סעיף א', אף על פי שאדם שומע כל התורה כולה כל שבת בציבור, חייב לקרוא לעצמו כל שבוע, פרשת אותו שבוע, שניים מקרא ואחד תרגום, אפילו עטרות ודיבון. הגמרא במסכת ברכות, דף ח', עמוד א', אמר רב הונא בר יהודה, אמר רבי אבימי, לעולם ישלים אדם פרשתם לציבור, שניים מקרא ואחד תרגום, ואפילו עטרות ודיבון, שכל משלים פרשתם לציבור, מאריכין לו ימיו ושנותיו. נחלקו הראשונים, מה ההסבר, אפילו עטרות ודיבון. רש"י אומר, לעטרות ודיבון אין תרגום. אין לו תרגום, תקרא את זה 3 פעמים, זה הדוגמה של אפילו עטרות ודיבון. לעומתו, רבנו יונה ועוד מהראשונים שואלים, אם הסיבה היא של עטרות ודיבון שאין תרגום, אז לקרוא את זה 3 פעמים? למה אתה מביא לי פסוק נדיר? פסוק שלא כולם בקיאים בו. תגיד, אפילו ראובן, שמעון, לוי ויהודה. לא קראנו תחילת הפרשה? אין לנו 2-3 פסוקים שאין להם תרגום. קראנו 3 פעמים את אותם המילים. למה אתה אומר לי אפילו עטרות ודיבון? אלא, אומר רבנו יונה, באמת, לעטרות ודיבון, מצינו תרגום, אמנם לא תרגום מונקלוס, אלא תרגום של יונתן בן עוזיאל. תרגום יונתן בן עוזיאל, תרגום של הירושלמי, ולכן את זה כן תקרא, זה ההבדל בין רבנו יונה לרש"י. אבל גם רבנו יונה אומר, שאם אתה מגיע לראובן, שמעון, לוי ויהודה, לכאורה, לפי הסברה שלו,
תקרא את זה רק פעמיים, אל תקרא את זה שלושה פעמים. הוא אומר, גם כן צריך לקרוא את זה שלושה פעמים. הם רק נחלקו בביאור הגמרא, למה היא נוקטת לנו את העניין של עטרות ודיבון. בהגאות מימוניות על הרמב״ם, כותב שם בהלכות תפילה, שם אמר הרמב״ם, מביא את העניין של שניים מקרא ואחד תרגום, הוא אומר, אתה יודע מי חייב לקרוא פרשתיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום? זה כל זה אדם שלא מתפלל בבית הכנסת, הוא נמצא גר באיזה כפר, שם אין לו מניין, אין לו איך להתפלל בציבור, כדי שהוא יהיה עם הציבור יחד, הוא קורא שניים מקרא ואחד תרגום מדי שבוע. אבל אם הוא בא לבית הכנסת, זכה להיות לגור בירושלים עיר הקודש, כל שבת בנצח חמה הוא הולך להתפלל בבית הכנסת. הוא שומע את קריאת התורה בבית הכנסת, לא צריך לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. אבל כל גדולי הראשונים חלקו עליו, בראשם רבנו הרמב״ם, והסבירו, לא, צריך כל אדם לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום כל שבוע, מדי שבוע, גם אם הוא קורא בתורה. סבא מביא, גם בהליכות עולם וגם בחזון עובדיה, אומר, אפילו אם אותו אדם הוא תלמיד חכם, תורתו אומנותו, הוא לומד כל הזמן, כל שנייה שלו חשובה ויקרה. הוא אומר, גם הוא חייב לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, כמו שהמלאך המגיד אמר למרן הבית יוסף. אבל מביא סבא שאם אותו האדם, התלמיד חכם, כותב תשובות בהלכה, הוא אומר, שלא יקרא ביום שישי. נכון שלפי המקובלים יש עניין לקרוא דווקא ביום שישי. יום שישי בבוקר, או לפחות בחצות, יש עניין, ורבנו האריה מקפיד מאוד, רק במקרים שנאנס היה קורה בשבת. עליו אחי, היה קורה ביום שישי. אומר סבא, כל זה כשלא כותב תשובות בהלכה, לא משתמש בעת. אבל תלמיד חכם, שכל הזמן שלו הוא כותב. סבא בעצמו היה ככה, כל הזמן היה, וקנה לך חבר, היה כל הזמן הוא והעת. זה לא היה דבר כזה שלא יהיה לו מיד עת לרשום. הוא היה קורא שניים מקרא ואחד תרגום בליל שבת. גם אבא, רוב החיים, מה שאני זוכר, היה קורא שניים מקרא ואחד תרגום בליל שבת, או כשהיה מגיע להתפלל, הרי הוא היה מתפעם מנחה בכותל ביום שישי, אז הוא היה יוצא לבית הכנסת, הוא היה יוצא מוקדם, ואז היה קורא שניים מקרא ואחד תרגום, או כשהיינו יותר קטנים, היה קורא את זה בבקשות. היה מאיר אותנו לבקשות כדי שנדע את הבקשות, אבל הוא, מי שזוכר אותו שם במוסיוף, מחזיק איתו את החומש וקורא שניים מקרא ואחד תרגום. זו הסברה, מה שסבא אמר, כיוון שצריך את הזמן לכתוב, שהוא לומד, מכין שיעורים, אבא היה כותב, לכן היה קורא בליל שבת. דין נוסף, כותב סבא, מצווה לחנך את הקטנים שיקראו שניים מקרא ואחד תרגום. סבא מביא את זה ברחבי דעת בחלק ב', כותב שם שזה לא טוב אותם בתי ספר ותלמודי תורה שלא מלמדים את הילדים לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום בטעמי המקרא. בפועל כיום לא שמעתי על אף תלמוד תורה שמלמדים בזמן הזה שניים מקרא ואחד תרגום. לא אמרתי שלא יודעים לקרוא. לא אמרתי שלא יודעים לקרוא. אתה מכיר תלמוד תורה שביום שישי הסדר יום שלהם להגיד שניים מקרא ואחד תרגום? מלמדים טעמי המקרא, כן. אני לא אומר שלא מלמדים טעמי המקרא. טעמי המקרא, ברוך השם, מלמדים. והילדים, אתה שומע אותם, יותר טוב מאיתנו. הם לא מחפשים לקרוא מהר. זרקה זה זרקה. זקף קטון, זקף גדול, תראה אותו כל טעם וטעם, עושה אותו כמו שצריך. לא כמונו שמנסה כדי שהציבור יהיו מרוצים. אנחנו צריכים להזדרז. מטעם הישיבה. זה היה הסדר לימוד. איזה תלמוד תורה עושה את זה היום? יכול להיות. הלוואי, הלוואי ויעשו את זה עוד תלמודי תורה. אני, יש לי אחיין שלמד שם, אצל הרב מזוז, בלחם הביקורים, בנווה יעקב. המפקח היה בוחן אותם, נכנס לכיתה, הם צריכים להכין את הפרשה, הוא נכנס באקראי, תקרא, נגיד על יד שני. אתה מתחיל לקרוא. אם הכנת, הוא גם מתגמל. אם לא, זה בושה בפני כל הכיתה. ובאמת, אותו אחיין, תן לו להכין עכשיו פרשה, והוא עושה את זה בשמחה. למה? זה חקוק לו בדם. אבל אני לא יודע אם עושים את הסדר הזה דווקא ששניים מקרא ואחד תרגום. אני למדו אצלו, אתה רב מזוז
מסתבר, הוא דובק בדרך שלו, ועד רבה, הלוואי על כולם שיהיו בדרך הזו, כמו שסבא כתב, הלוואי שכולם ילמדו ויעשו את אמירת שניים מקרא ואחד תרגום. לא דייק, לא דייק, הסיפור היה אחרת, ייתכן, המעשה היה איתי, המעשה היה איתי, לא בשקיעה, אנחנו חזרנו מאוחר מאוד בלילה, מחוץ לעיר, ואבא צריך ללכת לישון, ואנחנו היינו עייפים, וחזרנו בתתוו, י' היינו מחוץ לעיר, תתוו חזרנו לפה, לא היה מי שיקרא לנו, אני התקשרתי, אמרתי לו, אבא, אנחנו צריכים שיקראו לנו, הוא אמר, אני עוד רבע שעה הולך לישון. אם תגיעו עוד רבע שעה, אני אחכה לכם, יקרא לכם. אם לא, תחפש מישהו אחר שיקרא. טוב, הגענו, ואנחנו הגענו בזמן. רק שאבא ראה שאנחנו מאוד עייפים. לי, מרוב שהייתי עייף, הוא אמר, תעמוד. אמר לי, אל תשב, אם תשב, תעוד תצא ידי חובה, קרא מתנמנם יצא, שמע מתנמנם לא יצא. אמר לי, תעמוד לידי, ואבא קרא, אבל היה צריך לרחם על כל בני החבורה שבאו איתי, 12-13 דקות, עשה את כל המגילה, כולל הטעמים. קרא את כל המגילה. אבל זה היה מקרה רחוק. לא היה מקרה רגיל. כאן, אתה יודע, בבית כנסת פה, הוא היה מביא את חבושה, זה בדיוק הקיצוני הפוך. זה 45 דקות. טוב, אבל גם זה, אתה יודע, כל מה שאפשר לעשות מהר, זה רק אם אתה זוכר טוב את המילים. אם אני אתן לך טקסט, רגיל לקרוא, ולא קראת אותו אף פעם, לא תצליח כזו כמות לקרוא ב-12-13 דקות. אבל טקסט שקראת אותו הרבה, כמו תהילים. כמה זמן לוקח לך לגמור ספר תהילים? שעתיים. יש כאלה? שעה וחצי, שעה ורבע מסיימים. למה? הם כל הזמן קוראים את זה. אין להם שם שום מילה שמפתיעה אותם, הם לא צריכים יותר מדי להתמקד על כל מילה. כך גם בקריאת התורה, תראה שמי שקורא בתורה הרבה, הוא קורא יותר מהר ממי שקורא פעם בה. זה הדרך תמיד. דבר נוסף הביא סבא, שנשים פטורות מקריאת שניים מקרא ואחד תרגום, למה הן פטורות מלתלמוד תורה? הן לא חייבות, לא בפרשה וכו', ולכן הן גם פטורות משניים מקרא ואחד תרגום, אבל אם היא רוצה להחמיר על עצמה, תבוא עליה ברכה. אבל בשבעת ימי אבלו כתב מרן ביורה דעה שיקרא את הפרשה בשבת שניים מקרא ואחד תרגום, כיוון שזה אמנם אבל אסור בתלמוד תורה, אבל את העניין ששניים מקרא ואחד תרגום צריך לקרוא, המקובלים אמרו לא בשבת אלא ביום שישי. כתב על זה סבא, אם הוא קם בשבת יום השביעי לאבלות זה שבת, הוא אומר יחכה שיקימו אותו מהאבלות ואז הוא יקרא את השניים מקרא ואחד תרגום, עד שהוא רוצה לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום בתור אבל, עדיף שיחכה קצת ויקרא את זה שכבר הקימו אותו, יגידו לו את הפסוקים, ואז הוא כבר לא יושב שבעה, הוא יכול באמת לקרוא, גם להפסיד את המצווה של קריאת שניים מקרא ואחד תרגום מצד אחד, הוא גם מצד שני קורא את זה שהוא לא אבל. אם הוא לא קם בשבת, כן, כן, כן. מרן אמר לקרוא בשבת, אבל גם ביום שישי הוא יכול לקרוא. לא, לא אם הוא קם ביום שישי. אם הוא קם ביום ראשון, יום שני. אז יש לו עכשיו שישי, שבת. אין הבדל אם הוא קורא בזה או בזה. זה יהיה מותר. לפי המקובלים זה שישי, סבא הביא את הלשון של מרן. מרן כתב שבת. אבל באמת, גם ברגע שהתרת את זה, אתה הוצאת את זה מכלל לימוד תורה רגיל, אז מותר. כל תלמוד תורה זה דברים שבצינה. כל תלמוד תורה זה דברים שבצינה. עכשיו אבל יושב בשבת באבלות. מותר לו לקחת שולחן ערוך וללמוד? אסור לו. אני לא מדבר על הלכות אבלות. הוא רוצה עכשיו ללמוד הלכות שבת. אין אבלות, אבל דברים שבצינה נוהג. אסור לו לקרוא עכשיו, לבוא ו... אסור. אם הוא צריך משהו מיד, לדעת מה לעשות, זה דין אחר. זה אין ברירה, הוא לא יכול לחלל שבת. אבל אם הוא לא כדי לדעת מה הדין, הוא נהנה מלימוד התורה.
הוא רוצה ללמוד תורה כמו כל שבת, הוא יושב ולומד הלכות שבת, משה תיקן להם ישראל שיהיו לומדים הלכות שבת בשבת, הוא רוצה ללמוד הלכות שבת כמו כל שבוע, יהיה אסור לו. יוצא מן הכלל, יש שני יוצאים מן הכלל, אם אותו האדם בלי לימוד תורה משתגע, כמו סבא, סבא עליו השלום, סבא עליו השלום, כשישב שבעה על האחים שלו, ראינו אותו לומד סוגיות אחרות, לא דווקא הלכות אבלות. אחד האחים הוא חיבר את חזון עובדיה אבלות באמת, אחד האחים הוא למד רגיל. שאלנו, אמר לנו אבא, הוא בגדר שהוא משתגע בלי ללמוד תורה, הוא לא יכול, אין לו מציאות כזו לא ללמוד תורה, ולכן סבא בעצמו כותב את זה בחזון עובדיה אבלות, להקל. זה דין אחד. דין שני, דין שני, אם זה מגיד שיעור שאין לו תחליף. יש מגידי שיעור רגילים. מה זאת אומרת? הוא מגיע, מעביר שיעור, הציבור לא קשורים אליו. תביא רב אחר במקומו, ישבו אותו דבר, ישבו ילמדו. לעומת זאת, ישנם רבנים שהציבור הולך איתם באש ובמים. אם הרב הזה לא יבוא, אף אחד לא יישב ילמד. בזמנו, דוד, אתה לקחת אותנו לרב מזוז לנחם, נכון? בבניין הגבוה, במעלות אופנה. היינו אצלו שם, ואז אבא אמר לו, הרב שבית נסת אלומים, הדיין, הרב מאיר מזוז, אבא אמר לו, אתה מותר לך לצאת לשיעור כל יום, כי אם לא, הם לא ילמדו. אתה רק התורה שלך הם יקבלו, אחרים הם לא יקבלו. ענה לו הרב מזוז, כל חברי השיעור באים לכאן כל יום. הם לא רוצים שאני יצא, אבא אמר לו לצאת לבית כנסת. אמרו, הוא לא רוצים שיצא, אז הם באים אליו לשמוע את השיעור שלו, ובאמת המשיך ללמד אותם גמרא. מה שהוא מלמד אותם לפני כן, המשיך ללמד אותם כסדר. סבא, כשהיה אבל על אבא שלו, זה היה בבין המצרים. ביוטט תמוז, האבא שלו נפטר, אז הוא מסר הלכות אבלות. הוא מסר בלוויין, אז לא היה לוויין, היה שיעור ביזדים. הוא מסר הלכות אבלות, אצל סבתא אני חושב שהוא לא מסר. לא יודע, אצל סבתא שהוא מסר. אצל אבא ודאי שהוא לא מסר. כשהוא ישב באותו שבוע הוא לא מסר. אבל אצל סבתא גם אני חושב שלא. אצל אבא שלו הוא מסר בהלכות אבלות. גם מי שלא מבין את התרגום, יקרא את התרגום. אדם שקורא, מסתבך וקשה לו מאוד התרגום, יש הרבה ששואלים בעלי תשובה. אתה אומר לו, עכשיו תתחיל לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. הוא אתמול חזר בתשובה. הוא אומר לך, בקושי אני מצליח לקרוא את הפסוקים הרגילים. רש"י מאן דחר שמיה. הוא לא למד בתלמוד תורה. מאיפה הוא יודע כתב רש"י? אני פעם חשבתי, היה לי חבר כזה שחזר בתשובה, אבל ממש ממש היה בוסר. הלכנו, היה כתוב שלט של ישיבה ברחוב, באותיות רש"י. הוא אומר לי, אמרה, מה כתוב פה? הסתכלתי, אמרתי לו, מה, אתה צוחק עליי? עשו לי, לא, באמת, מה כתוב פה? אני לא יודע את האותיות האלה, מה זה האותיות האלה? אז הסברתי לו שזה כתב רש"י והכל. אבל זה יש פתרון, היום יש חומשים שעשו את הכתב של פירוש רש"י, עשו אותו בכתב מרובע. אז אתה יכול לומר לו, תקרא את הפסוקים פעמיים, ותקרא את פירוש רש"י. אבל יש לנו בעיה, לא לכל פסוק יש הסבר של רש"י הקדוש. יש פסוקים שרש"י לא כתב עליהם שום פירוש. מה יעשה מי שעושה בצורה הזו? מרן אומר, אם למד הפרשה פירוש רש"י, חשוב כמו תרגום. וירא שמיים יקרא תרגום וגם פירוש רש"י. מה יעשה מי שעושה, לסומך על פירוש רש"י? הוא אומר לך, ככה אני מבין יותר טוב, זה המעלה היותר טובה ששניים יקרא, את התרגום אני לא מצליח לקרוא. אני אגיד לו שיקרא עם רש"י, אבל שישים לב שכל פעם שהוא קורא, ואין, נגיד פסוק כף, אין על זה רש"י, שיקרא את הפסוק, כמו שאמרנו, כשאין תרגום. מה אמרנו כשאין תרגום? מה יעשה? יקרא שלוש פעמים את אותו פסוק. גם פה יקרא שלוש פעמים את אותו הפסוק, ועל ידי זה הוא יגיע למציאות. מה? אתה תקנה לו, אתה תלך לחנות ספרים, יש היום, הוציאו ספר, שניים מקרא ואחד תרגום, כולל רש"י. כל פסוק הולך פעמיים מקרא, תרגום ורש"י. תגיד, לא לתרגום, תדלג, תעבור לרש"י. איפה שאין רש"י, תקרא שלוש פעמים את המקרא. אם לא זה, בדיעבד, נגיד לו שיסמוך, הוא יקרא פעם אחת.
הוא יקרא פעמיים רגיל. גם איפה שאין ראשי, שיקרא רק פעמיים. ואיך יהיה לו את הפעם השלישית? כשהחזן קורא בתורה, יש מהפוסקים שאומרים שעצם זה שהחזן קורא, אתה יוצא בזה פעם אחת. אמנם אנחנו לא סוברים את זה להלכה. להלכה זה לא מועיל. להלכה, אם אני שמעתי את החזן, לא עולה לי פעם אחת. אבל במקרה כזה, כמו אותו האדם מסכן רק חזר בתשובה, עדיין לא הצליח להיכנס לגמרי. טוב, אנחנו צריכים להקל עליו. אם הוא יבוא ויגיד לי, אני מסוגל לקרוא רק 30 פסוקים. יותר מזה, אני לא יכול. יש לי הפרעות קשב וריכוז. מה אני אגיד לו, גם זה לא? אז אין מה לעשות, כל דבר נקל עליו כדי שיוכל יותר להתחבר בהמשך. לאט לאט נעלה. הייתי בהושענא רבה בשיעור, בגילו. בהר גילו, הייתי בשיעור, שם היה חוזר בתשובה טרי מאוד. מאיפה ידעתי את זה? הוא, רק הזכרתי את העניין שניים מקרא ואחד תרגום, פה אף אחד לא שאל מה זה. הוא אומר לי, מה זה אומר? התחלתי להסביר לו. הוא אומר, אני קורא כל יום חוק לישראל. הרב אמר לי, אני קורא חוק לישראל. זה מה שאתה מתכוון? אמרתי לו, דומה. התחלתי על פי זה להסביר לו איך לעשות שניים מקרא ואחד תרגום. גם הוא. הוא אמר לי, אני לא יכול לקרוא ביום שישי הכל. אמרתי לו, עדיף שיקרא כל יום קצת, יקרא כל יום, נגיד יום ראשון יקרא עליית כהן, יום שני עליית לוי, ישראל, שלישי, רביעי, ימשיך על פי הסדר, כך הוא גם יבין יותר טוב. זה ההבדל בין מי שיש לו גרסא דינקותא ללא, הוא משמעותי, אנחנו צריכים לשים לב גם בזה. כבוד הרב, מה זה נקרא ירא השם? יש שמיים. מה זה? הוא אוכל שבת, אוכל כשר, שומר שבת, הכל הכל. ירא שמיים זה אדם שלא מחפש רק לצאת ידי, יצאתי ידי חובה. תראה אותו תמיד מחפש איך אני עושה את הדבר הכי מושלם. פעם, אז אני אגיד לך, פעם מישהו אמר את זה לחכם משה. איך כתוב לגבי תיקון חצות? ראוי לכל ירא שמיים להתאבל על חורבן הבית. מצד ההלכה, שולחן ארוך, אין חובה לומר תיקון חצות כל לילה. ראוי לכל ירא שמיים. אמר לו חכם משה, אתה צודק. אבל איך תהיה ירא שמיים אם לא תתחיל עכשיו איפה שמרן אומר, ראוי לכל ירא שמיים. הוא אומר, על ידי שאתה תיקח, תתחיל תיקון חצות, תגיע ליראת שמיים. אותו דבר, נגיד גם פה. אני לא שמעתי את זה על פה, שמעתי את זה על תיקון חצות. אבל זה אותם דברים. נגיד, על ידי שנקרא את הרשי כל שבת, על ידי זה יגיע ליראת שמיים. אני מסכים שלקרוא, אם אתה, אני אגיד לך עכשיו לקרוא, גם שניים מקרא ואחד תרגום, וגם רשי מיד על המקום, ייקח לך הרבה מאוד זמן, ואתה תתייאש. פגשתי בכל התקופה שאני מכיר אנשים הרבה, שניים או שלושה שאמרו לי, אני עושה את זה, קורא, שניים מקרא, אחד תרגום ורשי. כי זה קשה, אני מבין. זה גם במיוחד שמי שקורא ביום שישי, קשה לו. אבל אם אני אגיד לך, תקרא שניים מקרא ואחד תרגום ביום שישי רגיל. ואת הראשי תעשה בליל שבת. סיימת לאכול, תשב ותקרא ראשי. הרבה אנשים, גם בלי המצווה של שניים מקרא ואחד תרגום, עוברים על ראשי, על אור החיים הקדוש, על רמב"ן הקדוש, עוברים, רוצים להבין את הפרשה, רוצים ללמוד. אם אני אגיד לו את זה בצורה הזו, אל תקרא את זה ביחד עם שניים מקרא. שניים מקרא תקרא בבוקר, כמו שכף החיים מביא, לפי חכמי המקובלים, עם תלית ותפילין. זה הכי מהודר והכי טוב, יש לו זמן, לא ממהר, מיד אחרי תפילת שחרית, לא מוריד את התפילין, ממשיך שניים מקרא ואחד תרגום. מצוין. אחר כך בלילה, יקרא את הרש"י, או למחרת ביום, יש לו יום ארוך, הוא קם בנץ, עד שהילדים שלו חוזרים מהתפילה של שבע, יש לו שעתיים לפעמים, שעה וחצי, שהוא מחכה להם. יקרא בזמן הזה את פירוש רש"י, יכול לקרוא, ועל ידי זה גם לאט לאט, כשיש לו זמן ולא ממהר, תראה אותו בוחר את החומשים, לא שלנו פשוטים, לוקח את החומשים כמו שיש מעליך, העבים, שם פתאום הוא מסתכל באור החיים הקדוש, פתאום ברמב"ן, פתאום רואה עוד פירושים, עד רבה ועד רבה, כל זה בכלל העניין ששניים יקרא ואחד תרגום, ירא שמיים יוסיף את שניהם. עד מתי? ממתי אמרנו? מיום ראשון ואילך, חשוב עם הציבור, כמו שאמרנו, מרגע שכבר קראו את קריאת התורה של מנחה, כבר
אני יכול להתחיל את השניים מקרא ואחד תרגום, כך אומר משנה ברורה. אמרנו שיש מהפוסקים שאומרים דווקא מיום ראשון ולא משבת במנחה. סבא מביא את לשון, סבא מביא את לשון המרן מיום ראשון, מיום ראשון. הוא לא מביא את ממנחה, אמנם בילקוט יוסף הביא שאפשר ממנחה. אבל בלשון של סבא, אני לא יודע אם הוא נקט את זה דווקא יום ראשון כדי לחוש לאותם פוסקים, או לשון מרן. הרבה פעמים שסבא כותב הלכה, הוא מביא לשון מרן ככתבו וכלשונו. כשזה מרן ממש, הוא לא משנה את הלשון שלו. משתדל להצמד ללשון של מרן, לכן אני לא יודע להגיד לך מה העניין בזה, אם עדיף שקודם כל יגיד את הלשון הזו, או יגיד אחרת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. לפיכך יבלה את תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגיד תורה ויעדיר את ידיו.